טוב, אנחנו מסיימים היום, למעשה מציינים את ערב הנעילה של פסטיבל ביאליק הראשון, פסטיבל הפיסול הראשון שלנו. הגיעו לכאן אומנים מ-12 מדינות בעולם, כולל מדינת ישראל, שיצרו כאן במשך 3 שבועות פסלים יפהפיים, ובעיניי הדבר היפה והמרגש היה שגם תלמידים הגיעו לכאן במהלך היצירה, גם תושבים. נכון שאכלנו קצת אבק, אבל התוצאה שאנחנו מקבלים היא תוצאה מופלאה, והפסלים האלה יעטרו כתצוגת קבע את הילד שמעון פרס, את הילד הגדורה, שבה צועדים מדי יום מאות רבות של תושבים. הם ייהנו גם מהספורט, מהנפש הבריאה, אבל ייהנו גם מהפסלים שהם יראו, וזה בהחלט יום חג ותחילתה של מסורת מופלאה בעירנו.